וזה בגדול העניין. תכף היא תגיד סבבה בנט. סבבה בנט. שאל אותה מספר שאלות. שאל אותה מספר שאלות. מה בנות? חייכה אליי. מה היא אומרת על סבבה בנט? תסתכל על זה, אני באמצע שידור. היא עוד שנייה היא חושבת על זה, אני שאלתי אותה. שאל אותה, זה נראה כאילו אתה לא, מדבר. וואו ולא וואו. יאללה. ביי ביי. סבבה בנט. עוד שנייה היא תענה לנו. מה שלא? לפה, לא אליה. מה את חושבת על סבבה בנט? Le enseñó a dar instrucción, pero bajo como las órdenes del canal, lo que la gente del canal decía. ואת תמיד בעצם לובשת את התלבושת הזאת עם הכובע והחמצון? Es más de noche, como que es más glam. Esto es un canal de niños. יש לנו הרבה דמויות, מושיפדיה, חרבה, ממירה, את מי את הכי אוהבת בעצם? Como con más onda y más vestida. שלייקס זה בעצם התלבושת שאביעד לובש, האם זאת ההשראה שלך בעצם כשאת לובשת את השלייקס עם הכובע, בלי הכובע? מה את בעצם אומרת על זה? ושאלה אחרונה, יש איזשהו כוכב ילדים שחברת אליו, חברת אותו במיוחד, אודי היא אביעד. אם הייתה דמות אחת שהיית צריכה לבחור לצאת איתה, את מי היית בוחרת? אם הייתה דמות אחת שהיית צריכה לבחור לצאת איתה מתוך סבבה בנט, מושיפדיה, חרבן, אודי